או אופציה שלישית. אתה יכול להביא עוד אופציות. בסדר, אין לך עוד אופציה שאין הבדל. שזה הכי קשה לי. אופציה נוספת שהם אחד, אופציה נוספת שזה מה שאתה רוצה. כשאתה מבין שיש אנלוגיה בין הרעיונות האלה, של רוצה להרגיש טוב, לבין הדבר של אחדות ונפרדות שמתחברים, אז כמו שאתה מספיק חכם להבין, שאולי בכלל האחדות מנסה להרחיק מעצמה, להרחיק את עצמה מעצמה, אז אתה גם מבין, אתה אומר, רגע, אז מי אמר שאני צריך לנסות להרגיש טוב? אולי אני בכלל מנסה להרגיש לא טוב. כי בפועל, אם אנחנו ניתן לך את כל מה שאתה רוצה, אתה לא תרצה את זה. אתה תגיד לא טוב לי, נכון? לא חשבנתי. תבדוק, בדקנו את זה כך, כשלא היית פה אנחנו חשבנתי. אם ניתן לך לדעת את הכל, תגיד, אני לא רוצה לדעת את הכל. אם ניתן לך את הכל, לפני כמה דקות אתה חשבנת את זה, אמרת, אם יהיה לי רק טוב, לא יהיה לי טוב. זה לפני כמה דקות זה קרה. זה קרה לפני כמה דקות. אתה חשוב שזה על הכל. לא, אבל אתה שמת לב עכשיו. אתה לפני כמה דקות, מה אמרת? אמרת, תראה, אם יהיה לי רק טוב, אני לא יודע שטוב. נכון. זאת אומרת שאתה בתוך תוכך מאוד רוצה להרגיש טוב, אבל אתה לא רוצה להרגיש רק טוב. אז אתה מתוסבך. אני רוצה להרגיש הכי טוב בעולם, אבל אני לא רוצה שזה יהיה הכי טוב בעולם, כי אם זה יהיה הכי טוב בעולם, אני לא יודע שזה מה. אבל זה שזה אני אוקיי, נו. עכשיו, בוא נניח שאתה משיג את כל הטוב שבעולם פחות אחד. מה אתה עושה עכשיו? אתה ממשיך לרצות להרגיש טוב או לא? ממשיך לרצות. אבל אם ייתנו לך אותו, לא תרגיש אותו. אז מה, ואם אתה מפסיק לרצות להרגיש טוב, אז אתה כבר לא נהנה מהטוב. כי אם אתה אומר, טוב, אז אני לא רוצה יותר להרגיש טוב, אז גם אז אתה כבר לא מרגיש טוב, אז כבר אין משמעות לטוב. נכון. תראו, נדפקת משנה. אז אתה אומר שזה... מה שבאתי להגיד, שבתוכך יש רצון להרגיש, בתוכך יש אחדות שמנסה להיכלל בנפרדות, אבל כל מה שנכון לגבי התהליך הזה, של האחדות והנפרדות, נכון לגבי כל שאר התהליכים. זאת אומרת, יש נפרדות שרוצה להתאחד. אם נשרוף את כל החדר, כל הדברים התאחדו לחומר אחד, נכון? כאילו כל הצורות, מעבדים את הצורה, נהיה ערמת אפר. חזר לשורשו, נכון? כל הנחלים זורמים לים, והים איננו מלא. למה איננו מלא? כי הוא מוציא את המים החוצה, מה שמש מתעדב מוציא החוצה. עכשיו, כל הנחלים זורמים לים, אם נשרוף הכל יתאחד, וגם הנפרדות רוצה להיכלל בשורשה. הכל שואף למעלה וכו' וכו'. או מה זה, יורד למטה, עולה למעלה. עכשיו, אבל בו זמנית, אתה יכול להסתכל על זה גם הפוך. אתה יכול להגיד, האחדות רוצה להתרחק ולעשות נפרדות. אבל אם אתה מבין את זה, שהאחדות רוצה להרחיק את עצמה לתוך נפרדות, ואתה מבין שזה תהליך מקביל לתהליך של חיפוש הטוב, אז אתה גם מבין שבתוכך יש כוח שומר, אני לא רוצה שיהיה רק טוב. או כך שאומר שאין הבדל בין טוב לרע. נגיד מהצד שאומר שאין הבדל בין החולגי לנפרדות, אז אולי גם אין הבדל בין טוב לרע. הבנת? אולי גם אין הבדל בין הנחלים לים. אתה אומר כל הנחלים הולכים לים. אולי זה ים שהוא בגודל כל כך גדול. אולי זה נחל אחד גדול. מי אמרת שהנחלים הולכים לים? זה ים אחד שיש לו עוז ידיים. זה כמו שתגיד, כל הדם שביד הולך לים. לא, זה אותו דם. והוא רק פה, שום דבר לא הולך לים. תמיד נמצא באותו ים, רק שפעם אחת זה נמצא בים בצפון, פעם אחת זה ים בדרום. אבל זה אותו ים. יכול להגיד שכל המחזוריות הזאת זה צורה אחת, רק אתה כאילו תופס חלק. אתה אומר, בוא נגיד שזה ים, בוא נגיד שזה נחלים, עכשיו נגיד לא, הנה, זה זורם. לא, אז אתה אומר, זה הולך לים, או מהים זה הולך לנחלים? כן. אתה שמת לב איזה אופי? כן. קח ים. כל הנחלים הולכים לים, תלוי איפה אתה מה זה נחלים, מה זה ים. אבל מי אמר שיש נחלים בים? אולי זה כל אותו דבר. תסתכל על הכל כלישות אחת ונגמרה לך השאלה. אבל אתה אומר שיש הבדל בין נחלים לים. אז זאת אומרת, אם יש הבדל בין נחלים לים, אז מי הולך למי? הנחלים הולכים לים, או שהים מנסה להעיף את המים החוצה וזה חוזר לנחלים. אותו דבר אחדות ונפרדות. אותו דבר טוב ורע. אתה אומר יש טוב, זה טוב וזה רע. רגע, אז מה אני צריך? אני צריך את הטוב או צריך את הרע? אולי אין הבדל, אולי זה אותו אחד בכלל. אחדות ונפרדות, מי מנסה? אני יוצא מהנפרדות, הנפרדות יוצא מהאחדות, אולי זה אחד. הנחלים בים, אני יכול לתפוס כאילו את המחזוריות שלו, אני יכול לתפוס את הצורה הגדולה יותר. גם פה אתה יכול. אבל באין ויש... אתה יכול? אני כרגע... כרגע אתה לא מנסה. אני לא מצליח לתפוס את כל המנגנון הזה. אתה מצליח בצורה... שלי, כרגע, חלקית. חלקית. ממה שאני מסוגל. נכון. מה שאני רואה.
גם ילד בן 3 לא מצליח לתפוס את המחזוריות של המים והנחלים בים. הוא לא מביא מים. הוא לא מביא מים. לא, אבל הוא לא מצליח לתפוס בכלל שיש ים. הוא בנחל, אפילו לא יודע שיש ים. ואם הוא בים הוא לא יודע שיש נחל. הוא לא יודע שזה בכל העולם. הוא לא יודע איך זה עובר. אז מלמדים אותו. ואז בראש הוא רואה את האחד. מלמדים אותך. ואז בראש אתה רואה את האחד. זה אני רוצה, זה אני לא רוצה. לפני כן רציתי, לפני כן לא רציתי. היה אחד. יש לך בראש את התמונה. הבנו את התשובה לשאלה הזאת? לא, אני עדיין לא מבין מה זה הרצון של אדם להרגיש טוב. אני לא מבין, מה איפה זה מגיע? למה אני רוצה להרגיש טוב? אני מבין שאתה... זה אבל זאת שאלה חדשה. אנחנו ניסינו לענות לך לשאלה אחרת. אתה שאלת, למה אמרת שהנפרדות רוצה להיכלל באחדות? אולי הפוך. אני אומר לך, נכון, אולי הפוך. זאת המטרת הספר, להסביר לך שזה עוד כיוון. שתתבונן על התהליך. כתהליך מקביל, יכולתי להגיד, הרצון להרגיש טוב, יכולתי להגיד, הרצון להרגיש טוב, מבטא את זה שהאחדות רוצה להתרחק אל הנפרדות. עכשיו, אתה אמרתי עכשיו? אני לא הקשבתי לך בכלל, כי זה לא, אתה כאילו... אולי זה כן. אולי כן. יש שאלה. רגע, שנייה. כתוב, יש כותרת, רצון להרגיש טוב, מה הוא שורשו? כאילו, אני כל הזמן רוצה להרגיש טוב, אתה פותח כזה, אדם תמיד רוצה להרגיש טוב, אדם תמיד רוצה להרגיש טוב. כי יש איזה משהו מקביל של אחדות אותה, כאילו, מה ענית לי בכלל? יש לי שאלה. אני לא מבין אותך. אתה מחבר את הנפרדות. רגע, חכה, שנייה. מה אתה רוצה להגיד? האם טוב ורע זה כמו טוב ואין טוב? כאילו, האם זאת הייתה דבר? כן, טוב ורע. עניתי לך, כן. כן? כן. כאילו, שהרע זה אין טוב? לא, כאילו, לא, לא, אני חושב שאתה מסביר את המציאות, אבל מילה יותר רק מילה טוב ולא מילה רע. מה? האם זה משנה את ההגדרה? להגיד אין טוב, זאת... לא, טוב, יש טוב, יש טוב ורע? בוא נדבר על זה... יש טוב ורע? בוא נדבר... אני לא אגיד יש טוב ואין טוב? בוא נדבר על זה תכף. עכשיו שנייה. אתה שואל שאלה אחרת. אתה אומר, כותרת הפרק הייתה, למה בן אדם רוצה להרגיש טוב? איפה זה נמצא? מה זה עבד? נעמוד 259. 259, בוא נראה. רצון להרגיש טוב, מהו שורשו? ואז אני מסביר לך... אתה קצת ליצן, נכון? סליחה? אתה קצת ליצן, למה ליצן? כי מה כתוב? הוא אומר, רצון להרגיש טוב, מהו שורשו? אז כתוב לך, רצון להרגיש טוב, זה ביטוי של הרצון של הנפרדות לחזור לאחדות, נכון? ואז אתה אומר, מה זה יחזור עונה, יחזור עונה, נכון? אבל בפסקה אחר כך כתוב עוד משהו. מה כתוב בפסקה אחת אחריה? ומצד האמת, האחדות והנפרדות הם ישות אחת ממש. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת שזה התשובה לשאלה? למה אתה רוצה להרגיש טוב? אתה רוצה את התשובה? אין הבדל בין טוב לרע, אז אין שאלה. זה לוקח תהליך. לא. זה לוקח... שנייה, אני אסביר לך, אני רוצה להסביר. זה לוקח... בן אדם, למה אני רוצה להרגיש טוב? מה אני עושה? אני לוקח את התהליך של הרוצה להרגיש טוב, שהוא בעצם תהליך קטן, ואני מסביר לך איזה תהליך הוא מקביל אליו. אתה רוצה להרגיש טוב, זה בעצם מקביל לתהליך של נפרדות שרוצה לחזור לשורשה. עכשיו, שזה כתוב בפסקה הראשונה כתוב למה אתה רוצה להרגיש טוב, בפסקה השנייה כתוב שזה מקביל לתהליך של ישות נפרדות רוצה להיכלל בשורשה. בפסקה השלישית כתוב שנכון שהבנת שהנפרדות והאחדות הם אחד. עכשיו תבין שהטוב והרע הם אחד ואז הם שאלה. רגע, אני ראיתי פה, זה תהליך. חכה. אז למה אני רוצה להרגיש טוב? אז פסקה 2 יותר, לא אחוז. אתה רוצה להיות פסקה 3? אין בעיה, אז תבוא מפסקה מספר 2. עוד פעם. אם אתה רוצה להגיד לי את 3, אני אומר, תשמע, כתוב פה, אתה ליצן, כתוב פה, אתה יודע, בסדר. אז אם זה היה אמיתי, אז למה אתה קודם לפסקה 2? דרך אגב, בזכות הליצנות שלך, יש לנו מה לדבר. אל תשכח את זה, אין רב לליצנות. אני רוצה להסביר לך את קו החשיבה. קו החשיבה אומר ככה, זה בדיוק מה שקרה לנו קודם. שאתה שאלת שאלה על הטוב והרע, ואז שאלת על השולחן, ואז פתאום אמרתי לך, אתה לא יכול להביא את ההפכים. אז אמרת, רגע, מה אתה עובר לנושא להפכים? זה בכלל לא קשור להפכים. אז ראית שרק בזכות ההפכים, הסברתי לך את זה בשורשו, ואז ראיתי איך זה מתלבש, והבנת בסוף על הטוב והרע, נכון? אותו דבר פה. אתה שואל, למה בן אדם רוצה להרגיש טוב? אתה שואל. זו השאלה. אז אני קודם כל רוצה להפשיט לך את זה. להפשיט לך את זה, להביא לך את זה למקרה הכללי.
לא פרטי, אתה במקרה פרטי, אתה אומר, רוצה להרגיש טוב, רוצה לאכול, רוצה לשתות, כועס. אני מפשיט לך, אומר לך, אתה יודע, רוצה להרגיש טוב, זה מקביל לתהליך של נפרדות שרוצה להיות אחדות. ואז אני מסביר לך, אז אחרי שהבנת שזה מקביל לזה, עכשיו אני אומר לך, נכון שבספר במקומות אחרים כתוב שזה אחד, עכשיו תבין שאת אותו תהליך אנחנו עושים, אני רוצה להרגיש טוב, ואז אתה מבין שאין שאלה. כאילו, אני כאילו מראה לך שזה, שהתהליך שלו רוצה להרגיש טוב, הוא מקביל לנפרדות רוצה להיות אחדות, אז אני אומר לך, נכון שנפרדות רוצה להיות אחדות, התשובה היא שאין שאלה, זאת התשובה לשאלה למה רוצה להרגיש טוב. לכן הייתי חייב לעשות לך טרנספורמציה. ואתה, כאילו, מה בעצם הספר עושה? הספר לוקח תהליך אחד בסיסי, של יש ואין, ומנסה להסביך אותו לכל הכיוונים. הספר עושה שני דברים, הוא גם מנסה להסביך את היש ואין לכל הכיוונים, כדי להביא אותך למסקנה שתבין שמצד אחד אין תשובה מצד...